שטח סטרילי. סיפור נתנאלה קארו סיגל מקיבוץ דגניה ב'. מאחורי הדלת הסגורה עומדת מיטה וחצי על ארבע רגליה. בתוך המיטה שוכב אלוני שלי, חצי ילד, חצי איש. כבר כמעט התרגלתי לנהמות שעולות ממי שהיו פעם פעוטים מתרפקים, בכל פעם שאני מעזה לפלוש לחדר הפרטי של אחד הבנים. אבל משהו מטריד אותי עכשיו בדריכות של אלון, הצעיר מבין השניים. אמא יצרי, מה את רוצה? אני נעמדת ושואלת שאלה, משהו, כלשהו. עיניו עוקבות אחרי מיקום רגליי בחלל החדר. נדמה לי שעובר שם איזה קו בלתי נראה. כל התקרבות שלי אליו מחוללת סערה קטנה בפניו של אלון. היום החלטתי לבחון איכן עובר הקו הזה, ומה יקרה כשיחצה אותו. היום אני מוכנה לפגוש את הגיהנום הפרטי של בני. שוב אני שואלת את הזיכרונות שלי, איפה זה התחיל ומה אנחנו עשינו אז? מה אמור הורה אוהב לעשות כשהוא רואה את הילד שלו מתייסר? בין הסגרים, הכתבות המבהילות בחדשות, וסטטיסטיקות של חולי ומוות. נוצר עולם נקי, מחוטה ומבודד. העולם נחצה לבטוח ומסוכן, נקי ומלוכלך. ואלוני שלי פתח במלחמת הישרדות להישאר רק בצד הסטרילי. בהתחלה מה שבחוץ היה מלוכלך והבית היה מקלט בטוח. אבל לאט לאט החוץ זחל פנימה וגם אנחנו היינו יותר בחוץ. הבית נחלק לאזורים נקיים ומלוכלכים. אלוני פילס לו שבילים נקיים בתוך הבית והקפיד לצעוד רק בהם. אנחנו נדרשנו לשתף פעולה עם הסדרים החדשים, להגן עליו מפני החרדה האיומה והזעם בכל פעם שהאזורים הבטוחים הזדהמו. מה אמור הורה אוהב לעשות כשהוא רואה את הילד שלו מתייסר? הבנו שמשהו כאן מדאיג, אבל היינו כל כך חסרי אונים מול הסבל שהציף אותו בכל פעם שלא הקפדנו על כללי החיטוי וההפרדה. מה יכולנו לעשות? השתדלנו להקל עליו, שמרנו על הכללים, נזהרנו לא לגרום לו יותר חרדה ממה שכבר ממילא הייתה. אלון, אלון, אלוני שלי. כשנתנו לו את שמו, דמיינתי עץ אב גזע, נושא חוכמה של מאות שנים. עכשיו האלון שלי שוכב רוב היום במיטה, סגור בתוך החדר. ומה עם חברים אלוני? אני שומעת את האימא המנדנדת, מדברת מגרוני. כולם בבידוד, אימא. הנה, עכשיו אני משחק עם תומר ועם יוני ברשת. מה את רוצה ממני? ומה יהיה כשיחזרו ללמוד רגיל? אני שואלת שוב כמעט בטקס כפוי, והמילים שלי הפכו לזבוב תורדני שמזמזם בחדר. הוא נער ראות הבן שלי. הוא מסביר כמה העולם השתנה, תכני הלימוד בבית הספר לא קשורים יותר למה שצריך כדי להצליח בעולם. הוא מפגיש אותי עם דמויות של גיימרים שעשו מיליונים מלשחק ולצלם את עצמם. לא צריך לצאת מהבית כדי ללמוד. אפשר ללמוד את כל מה שצריך לדעת רק מלשחק. ובכלל, למה לחשוב על זה? לחשוב על זה רק גורם לו יותר מצוקה. אם אפשר לשים את כל זה בצד, אז למה לא? אני נותרת מבולבלת. הכל נשמע הגיוני, אבל הבית לובש שיגעון. בשולחן האוכל יש כיסא שמור רק לו, למקרה הנדיר שיסכים לשבת איתנו לאכול. פיניתי לו מדף במטבח, לקורנפלקס שהוא רק שלו. אני מניחה לו לחמניות טריות מדי יום, קופסה של ממרח שוקולד וחטיפי חלבון של ספורטאים. אני נזכרת איך בשנה שעברה התאמן במסירות למרוץ העצמאות, ועד הרגע האחרון עוד האמין שיוכל לרוץ בו, לתת פייט רציני. רק בסוף מאי, אלוני הבין שהמרוץ באמת בוטל, והשנה סירב אפילו לצאת לעודד. הוא שונא להתקלח, זאת תמיד הייתה מלחמה כזאת בינינו. הראל היה אומר לי לשחרר, אז מה יקרה אם הוא לא יתקלח? נו מה? אבל לא יכולתי לשאת את המחשבה שילך לישון ספוג זהה. גיל ההתבגרות הביא עם עוריכות גוף עזים, ופשוט לא יכולתי להבין איך הוא יכול בכלל לצאת לפעולה או לישיבה בלי להתקלח. כמה שהוא שונא להתקלח, וכמה הוא שונא את כל מה שמביא עם הולכלוך,
כי אז נכפה עליו מתוך עריצות סמויה בתוכו להתקלח מקלחות ארוכות. כשהוא יוצא מחדר האמבטיה, הוא מותיר מאחוריו עננת עדים רותחת, על אורו פסים אדומים, סומק בפניו ושנאה יוקדת למי או מה שיצר את המצב שהכריח אותו לשוב על הריטואל האכזרי. לפעמים יוגבי מצליח לחמוק מתחת לרדאר ולהיכנס אליו מתחת למתחם המבודד, למרות שהוא היה בירדן עם חברים, קנה אוזניות בטבריה, שיחק כדורסל או למד בקפסולה. איכשהו הלכלוך פחות דבק באח הגדול, החולך עמו בעול של גידול הורים אטומים כמונו. אני רואה איך אלוני מצליח לא לשאול את יוגב היכן היה, ולא בוודא שעמד בכל פרטי הניקיון המדוקדקים. אבל העול הזה של אח מיוסר גדול על יוגבי. הוא משתדל ככל האפשר לחמוק מהבית שהפך ליקום לולאה, מורכב מחוקים על חוקים של טוהר וטומאה. כשאני מבקשת את עזרתו של יוגב לשכנע את אחיו לצאת החוצה, לחצות את הקו הבלתי נראה בין הבועה לחייו הישנים, הנער מושך בכתפיו. אני מבינה מה הוא אומר לי, אבל מסרבת לקבל. הראל עומד במרפסת שפוף ואשם. נצנוץ בגוון כתום מעיד על הסיבה. כבר 18 שנה שלא הוצתה בביתנו סיגריה, מאז שיוגב פרץ לחיינו בדמות שני פסים כחולים על מקלון בדיקה. אני יוצאת אליו ונעמדת על ידו. הראל זורק את הסיגריה במהירות, אני ממתינה רגע, ומבקשת ממנו שיצית לי סיגריה. הוא מביט במופתע ואז מהנהן. שתי סיגריות נדלקות בחושך, ושני מבוגרים רוכנים אל המעקה. מעשנים במהירות מבלי לדבר אחד עם השני. נדמה לי שאין יותר עלובים מאיתנו. כשאספר לנועה על הרגע הזה, כמה שבועות מאוחר יותר, היא תטמע על כך שבחרתי לתאר זאת כעליבות. בעיניה זה רגע של שותפות גורל. אולי ברגע ההוא הבנו שאנחנו צריכים עזרה, כולנו. נועה לא מוכנה להבטיח לנו שתוכל לעזור, אבל היא מוכנה לנסות. והיא מוכנה להיכנס איתנו מתחת לאלונקה, לשאת איתנו את מה שצריך לשאת, את מה שצריך לעשות כדי לעזור לבן שלנו, לבנים שלנו, להחזיר לנו אותנו.